אתם יוצאים לחופשה? האם את בלחץ כשאת יוצאת לחופשה? מה יהיה? האם תעלי במשקל? או אולי את כבר יודעת שתעלי במשקל? אין סיכוי שתצליחי לשמור? אתה מבין שכבר הכרס יגדל עוד קצת כשאתה חוזר מהחופשה? לא משנה אם זה בחול או כאן, ובמיוחד אם זה במקום מאורגן כמו טיול מאורגן או מלון. שמי ציפי לבנה, אני אחות ויועצת מוסמכת להתמכרות לסוכר, והיום אני רוצה להקדיש את הלייב השבועי שלי לכל אלה שמרגישים שכל פעם שהם יוצאים לחופשה זה כרוך באיזשהו מאבק עם המשקל, עם אכילת יתר, ואני רוצה לעזור לכם ולתת לכם כמה טיפים נחמדים איך לצאת לחופשה ולחזור בלי לעלות המשקל ועדיין ליהנות מהחופשה וגם מהאוכל. אז ולא להרגיש שלפעמים אנשים חושבים שכדי ליהנות מאוכל לחופשה זה אומר לשחרר כל רסן, ואם שומרים על כאילו אז זה אומר שבחופשה אני ארגיש מסכנה וחסך ולא אשתתף בכל מה שעושים וכל מיני דברים כאלה. אז אני רוצה לתת לכם, באמת לציין אתכם עם כמה טיפים קלים ליישום שלא יקלקלו את החופשה שלכם. באמת אני יכולה להגיד לכם, קודם כל אני רוצה, אני תמיד מתחילה כל טיפים שיש לי לחופשה או לכל התנהלות בחיים, צריך לזכור דבר אחד. אם אתם רואים את הוידאו הזה וזה משהו שמעניין אתכם, אתם מזדהים עם האמירה הזאת, וואי, חופשה זה אומר עלייה במשקל, אז כנראה שאתם לא בדיוק מהאנשים האלה שיכולים באמת לא לחשוב על זה וגם לאכול בריא וכמו שצריך. כנראה שאתם מתעסקים הרבה באוכל, ואז השאלה מאיזה כיוון להתעסק. האם זה יהיה להתעסק מהכיוון הזה שהמצב קובע, וכל פעם אני כאילו עם איזה מאבק או הלקאה עצמית או רגשי אשמה על מה אני אוכל ומה אני לא אוכל ואיך אני אכלתי ולא אכלתי וכל המסע ומתן ומכונת כביסה בראש, או האם ההתעסקות באוכל תהיה ממקום של להשקיע קצת מחשבה וקצת זמן מראש וקצת תכנון, ואז יש ראש חופשי ליהנות מהחופשה וגם מהאוכל בלי הלקאה עצמית וכל מיני רגשי אשמה וכו'. אני רוצה להבדיל את זה בין אלה שהם באמת הם בתהליך כרגע של גמילה אינטנסיבית מסוכר וקמח, שזה סיפור אחר לגמרי. אבל אני רוצה לדבר דווקא עם האנשים שרוצים לצאת לחופש, ליהנות מהאוכל, אבל לא שזה לא לחזור עם ההרגשה הנפוחה, המלאה הזאת, לא לסבול מבעיות עיכול ומזה שהכל עולה והכל מרגיש כל הזמן כאן, כי אי אפשר להתאפק באוכל. אז קודם כל בואו נודה באמת. הסביבה שלנו ממש ממש לא ידידותית לאכילה בריאה. יוצאים לחופשה וכאילו יש מלא מלא לחמים ומנות אחרונות ויש 10 מנות וחייבים לטעום מכל אחד מהם ואחד דומה וכולי וכולי. אבל האמת היא שיש גם צד שני למטבע הזה. אני מתה ללכת, אני כל כך אוהבת לצאת לבתי מלון ואני לא נוגעת בסוכר וקמח. כי כשהייתי בבית מלון בסוף שבוע שעבר, היינו במלון באילת, במלון ים סוף, היו שם 7 סוגים של חסה. כאילו בשבילי זה היה מרגש. עכשיו אולי תצחקו ותגידו, כן, ציפי מתרגשת מ7 סוגים של חסה, אבל אני מתרגשת מ7 סוגים של מנות אחרונות. אז בואו ניתן כמה טיפים איך להתנהל בחופשה, בסביבה שהיא לא מעודדת אכילה בריאה, אלא בדיוק ההפך. כשאנחנו בחופשה, תמיד יש איזה מחשבה של, קודם כל, הנאה זה רק, זה כאילו חייב לבוא לצד אוכל. האוכל חייב להיות חלק מההנאה. זה נכון,
אבל השאלה אם זה חייב להיות נכון לכל פעילות, כל רגע נתון בחופשה, לכל הזמן. האם כל בילוי וכל הנייה זה כאילו מילה נרדפת להמון המון המון מתוקים ובצקים וג'אנק פוד וכל מיני מאכלים, שסך הכל זה לא קלוריות ריקות, חבר'ה. המאכלים האלה מזיקים לבריאות. אז בואו נחשוב איך אפשר להוריד בהם הילוך בקלות, אבל ועדיין להנות מהייחודיות והמיוחדות גם של מאכלים. אז קודם כל אני מציעה באמת לשנות, לעשות קצת סוויץ' בראש. אכילה בריאה זה דבר טוב, מתוקים ובצקים מזיקים לבריאות, ולכן חשוב להוריד כמה שפחות. וכמה שפחות זה אומר שגם אפשר לשים גבולות ברורים לאכילה שלנו. זאת אומרת, למה אני מתכוונת? אם לדוגמה, מחליטים שיוצאים לטיול, ויש ארוחת בוקר לפני הטיול, ויש ארוחת צהריים אחרי הטיול, וסביר להניח שבסוף הטיול תקנו איזה גלידה או משהו לילדים. אז אולי בזמן הטיול לא להביא בנוסף לגלידה שקונים בסוף הטיול צ'יפס ובמבה וסוכריות ומסטיקים ולא יודעת, ומלא מלא ועוגות ועוגיות, ואז בסוף גם קונים גלידה. אם אתם יודעים שהולך להיות גלידה בסוף הטיול, אז אולי בטיול עצמו תביאו פירות, סנדוויצ'ים אולי מחיטה מלאה, כאילו דברים, ירקות פרוסים, אפשר גזר, סלרי, קולורבי, כל מיני ירקות שורש שלא נעים פלאץ', כאילו קופסה של עגבניות שרי. עכשיו כן, זה אומר שצריך להשקיע רבע שעה בחיתוך ירקות, וגם מישהו צריך לסחוב טיפה יותר בתיק שלו כדי לסחוב את הירקות במקום עוגיות. כי כן, ירקות שוקלים יותר מיוגיות. אבל תחשבו איזה דבר מדהים אתם עושים גם לעצמכם וגם לילדים שלכם, אם אתם לוקחים בחירות בריאות בזמן הטיול, ובסוף הטיול נהנים עוגה וקפה, גלידה, איזשהו צ'ופר. והעניין, הרעיון הוא לתחום את הזמנים של אכילת מתוקים ובצקים וג'אנק פוד לזמנים ספציפיים במשך היום. עוד דבר הוא שבדיוק באותה עניין, אם אוכלים ארוחת בוקר גדולה, אז לא חייב בעשר או בעשר וחצי כאילו שיהיה נשנשת, ואז נכנסים לאוטו לנסיעה, לא חייבים להגיש אוכל בנסיעה. חופשה לא חייבת להיות איזה נשנשת מתחילת היום עד סוף היום. תתחמו את הזמנים של האוכל, האכילה, תתכננו אותם מראש. להקדיש 5 דקות חשיבה למה מתוכנן באותו יום, ואז לתחום את זמני האוכל בהתאם ולעשות הפסקות בין האוכל, זה נותן קודם כל גם נהנים מהאוכל עצמו כשאוכלים אותו כי רעבים. דבר שני, זה עוזר לאנשים להקדיש את כל תשומת הלב שלהם לפעילות הנהדרת שעושים. לדוגמה, אם לוקחים את הילדים לגן חיות, אז לעשות הפסקה עם אוכל, ואז בזמן שרואים את החיות, רואים את החיות, לא אוכלים ורואים את החיות. ואז באמת הילדים יכולים להנות בלי להתעסק עם הבמבה ועם הביסלי ועם עוד הוגיה ועוד שתייה, כי זה הצמי אותם וכו' וכו'. ואז אפשר באמת להנות מהפעילות, לאכול את האוכל. להנות מהפעילות, לאכול מהאוכל. אז מה שדיברנו זה שקודם כל את המתוקים והבצקים תתכננו אותם בזמנים ספציפיים. גם אם הילדים שלכם רגילים לקבל הרבה ממתקים ובצקים ואתם רוצים לעשות אחרת, בהחלט אתם יכולים להגיד, הילד אומר אני רעב, קחו פרי, לא רוצה פרי, כנראה הוא לא כזה רעב, הוא רוצה לנשש, תגידו, יהיו עוגיות, יהיה גלידה בסוף הטיול, אל תדאג. וזה נותן להם, זה לא שאיזשהו מאבק או ייאוש, אלא פשוט יש זמנים שנאכל את המתוקים ואת הבצקים,
ויש זמנים שיהיו אפשרויות בריאות, כמו ירקות ופירות ואוכל אמיתי. מה זה אוכל אמיתי? בואו נזכר. אוכל אמיתי זה אוכל שלא הומצא במעבדה של מפעל. מזון. אוכל אמיתי זה מזון שהוא כמה שיותר קרוב לצורה הטבעית שלו. אז אפשר להביא ממרח אבוקדו, למרוח אבוקדו, למרוח דברים שהם באמת מזינים, גבינה לבנה, עם ירקות על הסנדוויץ', לא חייב להיות סנדוויץ'ים, עם חמת בוטנים מתוק ושוקולד. אז גם זה, תנסו לכוון את הבחירות במהלך היום, במקומות שאם אוכלים סנדוויץ', אם אוכלים אוכל, אז לאכול אוכל אמיתי. ארוחת צהריים, אם ארוחת צהריים תהיה בורקס, ואז אחר כך יש במבה, ואז יש ביסלי, ואז בסוף הטיול יש גלידה, אז בעצם כולם רק אכלו מאכלים מזיקים לבריאות במשך כל היום. אבל אפשר כן להכין בחירות מזינות לצד האירועים שיש משהו מיוחד לאכול. אז לדוגמה, אותו דבר, לא חייב להיות בחופשה כל ערב, זה פיצה ומקדונלדס וכאילו הבורקס אולי יהיה פעם אחת אוכל ביתי ופעם אחת יהיה את הפיצה. אז גם שתדעו, אם אתם מורידים הילוך באוכל במתוקים ובצקים בזמן החופשה, זה ממש מדהים. לגבי מלון, אני אגיד לכם מה אני עושה כשאני הולכת למלון, שאני לא אוכלת סוכר וקמח. אבל זה משהו שכולם באמת יכולים ליישם את זה, וזה עוזר לכם לקחת שליטה על המצב, במקום שהמצב משתלט עליכם. לפני, כשיש בופה, באופן כללי, זה גם באירועים, גם בחופשות. לדוגמה, יש ארוחה שכולם מביאים משהו, נכון? זה בדרך כלל ארוחות שכולם מביאים ל-20 איש, ואז יש 20 איש שם ויש מספיק אוכל ל-60. המחקרים מראים שכשיש הרבה בחירות של אוכל, אנשים אוכלים יותר. ולכן, כשיש ארוחות מאוד מאוד גדולות עם המון המון אפשרויות, אני מציעה לעשות דבר אחד. קודם כל, תחכו לראות מה יש לאכול. חכו שכל המנות בחוץ והכל פרוס לפניכם. תסתכלו, לפני שאתם מתחילים, זה נראה טוב, אני אשים על הצלחת. זה נראה טוב, אני אשים על הצלחת. זה נראה מעולה. אני חייבת לטעום את זה. ואז פתאום, מה שיש, זה מה שבוחר בשבילנו מה אנחנו הולכים לאכול. אז מעני שאני מציעה זה לחכות בסבלנות, עד שהכל יוצא על השולחן. תעשו סיבוב, במלון זה הכל פרוס שם. תעשו סיבוב, תחליטו מראש מה אתם אוכלים. אני אוכל 3 סלטים, אני אוכל 4 סלטים, 5, אני אוכל את המנה, רגע, יש 6 מנות אחרונות, אני אבחר 2 מהם. אני אקח, אני רואה שיש זה וזה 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 וזה, אני אקח את זה ואת זה. יש מהמנות הצדדיות, להסתכל מה יש, לבחור 1 או 2 שלוקחים. זכרו, הרבה פעמים כשאנחנו במלון, אז קודם כל אי אפשר באמת לטעום את הכל, וגם באיזשהו שלב אם תאכלו יותר מדי לא תתאמו כלום. אז עדיף להגביל את האפשרויות ובאמת ליהנות ממה שאוכלים. אז קודם תסתכלו, תחליטו מראש מה אתם אוכלים, ואז תמלאו את הצלחת. אני ממליצה למלות את הצלחת בדרך כזאת. קודם כל, קחו צלחת גדולה עם ירקות. כל מיני ירקות חיים, סלטים וכולי. ללכת לשבת, לגמור את הצלחת עם הירקות, ואז לקום פעם נוספת, ולקחת את המנה העיקרית והמנה הצדדית ומה שזה לא יהיה. במיוחד כשיש ארוחה גדולה, ובאופן כללי, זה כלל שאני מאוד ממליצה, זה להתחיל את הארוחה עם ירקות. כשאנחנו מתחילים את האוכל, אנחנו הכי רעבים, אני תמיד מסבירה את זה, זה אומר שהאוכל הכי טעים, אנחנו אוכלים הכי מהר, בואו ננצל את זה בשביל להכניס אוכל שהוא מזין, שהוא מרפא, שהוא עושה טוב לגוף שלנו. כי זה לא רק עניין של מה שלא אוכלים החברים. זה גם שאלה מה אנחנו כן אוכלים. איזה מאכלים אנחנו מכניסים לגוף? ככל שאנחנו מכניסים יותר אוכל אמיתי, ככה אנחנו נהיה בריאים יותר. אז בואו נתחיל את הארוחה עם ירקות. ואחר כך לאכול את כל היתר. ואז באופן טבעי,
כבר יותר סביעים ואפשר להגביל יותר את הכמויות. עוד דרך להגביל כמויות זה לעשות חוק צלחת אחת, להחליט, שמים את כל האוכל על הצלחת, מה שיש זה מה שאוכלים, והארוחה הסתיימה. אם אתם מארחים בחופשה, או הולכים לדוגמה להזמין במסעדה, תזכרו כאן, גם כאן, העיקרון הזה של ככל שיש יותר בחירות, ככה אוכלים יותר. אז עדיף לקנות הרבה ממעט סוגים, מאשר מעט של הרבה סוגים. וככה באופן טבעי, בלי להרגיש בכלל, פשוט אוכלים, לא דוחסים מעבר למה שנוח לנו. אז הנה כמה טיפים ממש מעולים, וחברים יקרים, אני רוצה לאתגר אתכם. חופשה ללא שתייה מתוקה. תאכלו, אתם רוצים לאכול, תאכלו עוגה, תאכלו גוידה, ואל תשתו מיצים ושייקים פירות עם המון המון פירות ושוקולד וכל מיני, וקולה ושתייה קלה. זה באמת באמת מזיק. זה נזק שהוא בלי השוואה לזה שכשאנחנו אוכלים, כי כששותים שתייה מתוקה, זה מכניס לגוף שלנו המון המון סוכר בבת אחת. הכבד שלנו לא מסוגל להתמודד עם כל כך הרבה סוכר, ואז זה גורם להשמנה. זה גורם ליצירת שומן שקלוריה מול קלוריה, תזכרו שהסוכר הרבה יותר משמין מהשומן. אז אם אתם רוצים באמת לצ'פר את עצמכם, אז הרבה יותר כיף לצ'פר עם איזה גבינה משובחת, מאשר עם איזה משהו מתוק, גלידה או עוגה או משהו כזה. אז תלכו ליותר אוכל אמיתי ופחות מתוקים ובצקים. אם אתם אוהבים את הטיפים האלה, אני רוצה להציע לכם להיכנס לקישור שבהערות כאן בלייב, גם אם אתם רואים את ההקלטה, ותוכלו לקבל עוד כמה טיפים במסמך מתנה שלי אליכם לקראת החופשות, כמה טיפים איך לצאת לחופשה ועדיין לשמור על אכילה בריאה בלי להרגיש מסכנה או מסכן. אז אם אהבתם את זה, בבקשה תעשו לייק לסרטון הזה, ללייב הזה, שתפו אותו עם החברים שלכם, ותיכנסו לקישור שנמצאת כאן למטה כדי לקבל את המתנה שלכם, טיפים לחופשה במשקל בריא וראש חופשי. אז שיהיה לכם המשך שבוע נפלא, אשמח לשמוע מה דעתכם על הטיפים שנתתי לכם, ואני אראה אתכם שוב כאן בשבוע הבא, בשעה אחת, או כאן בהקלטה בערוץ היוטיוב שלי. להתראות, שיהיה לכם יום נפלא והמשך שבוע נפלא. ביי ביי.